שלום, אני יוגב, וכמו שראיתם כבר בסרטון הקודם, עכשיו אני אלמד אתכם איך עושים את השכבה השנייה. עכשיו, אנחנו מסתכלים למעלה ורואים שהצבע הוא כחול, שהצבע באמצע הוא כחול. אז אנחנו מחפשים פה הקובייה האמצעית שאין לה באף מקום את הצבע הכחול, ומתחילים לבנות. הנה, נגיד הקובייה הזאתי זה צהוב אדום. לוקחים את הצבע האדום ושמים אותו על האמצע האדום ומסתכלים על הקובייה ורואים איפה היא אמורה להתחבר. אם היא אמורה להתחבר לאדום צהוב לפה, לא, היא לא תתחבר לפה, היא תתחבר לפה. עכשיו אתם תוציאו דף ועט ותרשמו אלגוריתמים. תרשמו למעלה ימינה, למעלה הפוך, ימינה הפוך, למעלה הפוך, קדימה הפוך, קדימה, ולמעלה וקדימה. עכשיו ככה נעשה עד שנגיע לשתי שכבות. הנה עוד אחד. עכשיו אני אראה לכם את זה לצד השני. לצד השני, רגע, נחפש מצב כזה. שנייה, אני עושה מצב כזה. ככה. הנה. עכשיו תראו, החלק פה אמור להתחבר לפה. אז תעשו למעלה הפוך, שמאלה, שמאלה הפוך, למעלה, שמאלה, למעלה, קדימה, למעלה הפוך וקדימה הפוך. והשלמנו, ועכשיו תעשו ככה עד שתשלימו את הכל. הנה עוד שכבה לימין, למעלה, ימינה, למעלה הפוך, ימינה הפוך, למעלה הפוך, קדימה הפוך, למעלה הפוך, ולמעלה וקדימה. וככה נחבר את זה. הנה, עוד אחד לצד ימין. הנה, למעלה הפוך, ימין, ימינה, למעלה הפוך, שנייה, למעלה, ימינה, ימינה, למעלה הפוך, ימינה הפוך, למעלה הפוך, קדימה הפוך, למעלה הפוך וקדימה. וחיברתי, אתם רואים, שתי שכבות. הנה, לבן, לבן, לבן. עכשיו את כל הקובייה אני בעצם אלמד אתכם בשלב הבא. להתראות.